תראו את זאתי, תפסה גובה, פתאום מלמדת, משפיעה, חושבת את עצמה, סך הכל מה היא הייתה, כזאת היא פשוטה. בטח גם את חשת את זה לפעמים, שככה אנשים מביטים עלייך בעין פחות טובה, כשאת רוצה לתת מעצמך. אז תראינה מה הרבי כותב. בנוגע להפצת תורת החסידות, ישנם הטוענים מי אני ומה אני, עניין זה אינו שייך עליהם. האמת היא שזוהי ענווה של שקר. מה הראיה? שבנוגע לעניינים אחרים, עניינים גשמיים, אם לא יכבדו אותם ויאמרו עליהם שאינם ראויים לעניינים אלה, זה יתפוס מקום אצלך. יאמרו, היא פחות טובה בזה, פחות טובה בדברים אחרים. ורק בנוגע לפנימיות התורה, מבטלים את עצמם לאחוז במידת הענווה. ולגופו של עניין הרבי אומר, כאשר מדובר אודות הפצת פנימיות התורה, צריך לידע שאין להתחשב במעמד ומצב שלו, אם הוא ראוי לכך, אם לאו, אלא צריכים להתנהג באופן ויגבה ליבו בדרכי השם. כמאמר הז"ל, תלמיד חכם צריך שיהיה בו 1 מ8 בשמינית. זאת אומרת, מעט גאווה. זה מתקשר גם לעניין של עכשיו בפרשת השבוע, כי כל צרור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה לשם. ככה כתוב. אומר הבעל שם טוב בכתר שם טוב. בבית המקדש, השאור והדבש הם מרמזים לגבעות. גם השאור הוא מטפיח וגם הדבש, מעניין שהדבש הוא גם עניין של התפחה. וזה העניין של מגביע לב האדם שקטן רוצה להיות גדול, ואדיוט קופץ בראש. ועל זה נאמר, לא תקטירו ממנו אישה לשם. לא לעבוד על ידי גבעות, אבל קורבן ראשית. בראשית העבודה מותר להיות בגבעות כדי שירצה להתחיל, אבל אחר כך לא יעלו לריח ניחוח לשם, שאין נחת רוח לפניו יתברך בגבעות חס ושלום, כי תועבת השם כל גבל לב, אפילו בכל דאו. זה מעניין. המצע הזו שמסמלת את הביטול, את הענווה, שהיא איננה תופחת, אז כל כך נזהרים, שלא יכול רק מצע, וכל כך נזהרים ממשהו חמץ, כי החמץ הוא זה שמרמז על הגבהות ועל הגאווה. כל כך נזהרים מזה, אוקיי, אני מבינה שצריך להיזהר מאוד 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 מגאווה. ופתאום בחג השבועות דווקא צריך להקריב שקורבן שתי הלחם באים מחמץ גמור, וגם הביקורים שמביאים אותם הם גם מדבש, גם חמץ, גם דבש. ואומר הבעל שם טוב, בראשית העבודה אתה חייב, התחלת עבודת השם, במתן תורה אתה חייב שיהיה לך חמץ, גבהות. אני מסוגלת, אני יכולה להשפיע, העולם צריך אותי, אני כן צריכה להיות בהגבהה. אחר כך אתה כבר לא צריך להיות בהגבהה. רק ההתחלה, אתה צריך את הסטארטר הזה שיניע אותך. מה יניע אותך? הגאווה מניעה אותי, אני מסוגלת, אני יכולה. אבל אחר כך תדע שהכל מהשם, ובאמת שאנחנו מדברים, זה בכלל לא אנחנו, הקדוש ברוך הוא מדבר דרכנו. את צריך בהתחלה, כן, אני יכולה, אני מסוגלת. ועוד חדים מעצימים, מזמינה אותך להצטרף לקבוצת הפייסבוק, לגלות את האיתן.